שלום וברכה. הנחלת דוד, תלמידו הגדול של רבי חי מוולוז'ין, יש לו גם ספר דרשות בית דוד, ושם בדרוש התת הוא מתעסק בפרשת השבוע שלנו, פרשת בשלח, והוא נותן שם 15 שאלות יש לו על הפרשה. טוב, פרשת בשלח יוצאת בדרך כלל בט"ו בשבט, אז ט"ו בשבט 15, צריך 15 שאלות. טוב, אז אני לא אקריא את כל 15 שאלות שלו, אבל אקח 3 בכל זאת מהמערכת. אם כן, השאלה הראשונה שהוא שואל שם היא כך, יש להתעורר במה שאמר הכתוב, ויהי בשלח פרעה. מדוע ייחס השליחות לפרעה? אחרי כי לא מרצונו שלחם. וגם אם נאמר שיש איזה טעם לייחס השליחות לפרעה, עדיין לא הונח מה קשר יש לזה עם זה שאמר אחרי כן ולא נחם אלוקים. כי מה ייתן ומה יוסיף לעניין מה שירצה להודיענו אחר כך שלא נחם וכולי, אם פרעה שלחם או כי מעצמם יצאו, ויותר היה צודק אומרו ויהי בצאת ישראל ממצרים. כלומר, למה כתוב ויהי בשלח פרעה? מה זה משנה? אך אגב, וכי פרעה באמת שלח אותנו? הקדוש ברוך הוא זה שהוציא אותנו ממצרים בידו החזקה וכן הלאה. זה לא תלוי בפרעה בכלל. ונגיד לרגע שזה כן נכון, וכן ויהי בשלח פרעה. אבל למה זה קשור לנושא כאן? מה זה קשור לכל הסיפור של קריעת ים סוף? היה מתאים הרבה יותר שיהיה כתוב, ויהי בצאת ישראל ממצרים, קרה מה שקרה וכן הלאה. אם כן, זה שאלה אחת שהוא שואל. שאלה נוספת, אצלו היא שאלה י' ג', יש להשים לב בכלליות הפרשה כולה על הישנות הלשון מפרעה למצרים ומצרים לפרעה. למה משתנה? פעם מצרים, פעם פרעה? כי ראשונה נאמר, ויחזק השם את לב פרעה וירדוף, ואחרי זה אמר, וירדפו מצרים אחריהם. ואחרי זה חזר למאמרו הראשון, באומרו כל סוס רכב פרעה, ובכולי הוא פרעה יקריב, ושוב חזר למור, ויסעו בני ישראל עיניהם, והנה מצרים נוסע. ובכתוב שאחר זה אמר, ואני הנני מחזק את לב מצרים, ויבואו אחריהם, ושוב אמר, והיא כבדה בפרעה, ושום עבר, והיא באשמורת, הנה בכל העניין ההוא אין שם זכר לשמו של פרעה, זולתו בסופו, נאמר וישובו המים, ויחסו וכולי, לכל חיל פרעה, הבאים אחריהם בים וכולי, אשר כל אלה בלי ספק, כי לא נפל במקרה חס ושלום. למה פעם פרעה, למה פעם מצרים, או כל הזמן פרעה מייצג את כל המצרים, או כל הזמן תדבר על המצרים, למה אתה עובר ממקום למקום? השאלה ה-15 שלו, שאלה עקרונית, כללית, יש להתפלא בכללות העניין, איך נועלו שרי צוען, חכמי פרעה, עיצה נבערם, ואיך מלא ליבם לרדוף אחריהם בתוך הים. כן, מה פתאום עשו את זה? איזה אומץ היה להם לעשות את זה? איזה היגיון? כי לא היה להם, כי לא ימלט, אם שהבינו שהיה הדבר דרך נס או לא, אין שתי ברירות אחרי, אין אפשרויות אחרות. או שזה נס, או שדרך הטבע, אז בואו נבדוק. והנה, אם הבינו שהיה עניין ניסי, בלי ספק כי לא היה להם לסמוך על הנס, כי היה להם להבין כי לא נעשה למענם, כי אלוהיניהם ראו ולא זר, כי ישראל הורגלו בניסים בכל העשר מכות שהביא הקדוש ברוך הוא עליהם במצרים. ומשה רבינו עליו השלום, הוא היה פועל כל הניסים האלה במתאו, ולזאת גם אתה, היה להם לדעת, כי משה רבינו עליו השלום עשה כל זה, למען הציל את בני ישראל. אז על הצד של הנס, ודאי כל אדם בהיגיון ישר מבין שהנס נעשה למען ישראל, ולא למענם. אז מה הם מצפים? שהם גם הם יצליחו לעבור את הים ביבשה? ברור שלא, אין שום סיכוי. ואם לצד השני, לצד של דרך הטבע, ואם נאמר כי נדמה להם שהיה על פי דרך הטבע, שעל ידי רוח החזק יקפאו תאומות, כאשר הורגל כן במדינות הנוטים לקוטב הצפוני, אשר המים יקרשו ונעשים ככפור, עד שיוכלו לעבור עליהם ועל גבם בעגלות טעונים עשה כבד, על כל זה היה להם לחוש, אולי אין ההקפה חזקה כל כך, וישראל הבא עבור כי אין להם
מפלט ומנוס באופן אחר, ירדו תאומות אחרי כן, כי בין כך ובין כך אין להם להכיש עזרה. האמת שמה שהוא אומר כאן, זה רואים שהוא כנראה חי באירופה, ים סוף אין דברים כאלה, אבל באירופה זה היה באמת קורה שנערות היו קופים, והיה שלג, קרח חזק, שהגלות באמת נסו על הנערות, וכן הלאה, ויש מיני סיפורים שאנשים לא יריחו שהשלגים כבר מתחילים להפשיר, והם כולם צללו בתוך המים כשהשלג נשבר תחתיהם. אבל העיקרון אותו עיקרון. גם אם תגיד שזה בעולם הטבע, אז בטח עכשיו זה לא משהו נורמלי, זה לא קורה תמיד, זה לא עבודה וכן הלאה. נגיד גאות השפל ניסו אחרים להגיד. אבל מילא, עם ישראל אין להם ברירה, הם לוקחים סיכון, כי מה הברירה? אין להם שום ברירה אחרת. אבל אתם, איך אתם לוקחים את הסיכון? רוב הסיכויים שנתגרו בים. איך אתם עושים את הדברים האלה? אלה הם שלושת השאלות ששואל בעל הנחלת דוד. ועל דבריו נוסיף עוד שלושה שאלות. שאלה אחת שהנחלת דוד אמנם לא שואל אותה בדרוש הזה, אבל גם הוא בעצמו שואל אותה בדרוש אחר, הוא רומז לזה כאן, ובעצם לפי דבריו גם היא מתיישבת. והיא, למה ללכת תקום כשאפשר ללכת ישר? דהיינו, אם הקדוש ברוך הוא כבר בין כל החום מביא עשרת מכות על המצרים, אז למה הם צריכים כל הזמן להתחנן לפרו שישלח אותם לעבוד את השם? הרי הם לא אומרים לו שהם מתכוננים לצאת, הם באים ואומרים לו, שהם הולכים לעבוד את השם דרך שלושת ימים, והם עתידים לחזור. אבל באמת הם לא מתכוננים לחזור. הם מתכוננים לצאת לגמרי ממצרים. אז למה אי אפשר להגיד ישר לפרו? אנחנו לא מוכנים יותר שתזרוק את הבנים שלנו ליאור. לא מוכנים יותר שתעביד אותנו בפרך. לא מוכנים לסבול את כל הגזרות הקשות שלך. לא מוכנים יותר להיות עבדים. אנחנו רוצים להשתחרר, נקודה. אתה לא מסכים, תקבל עשרת מכות. למה הם צריכים לבקש אך ורק לעבוד את השם ולחזור? ולמה בכלל הם צריכים רישיון מפרו? אז שפרו לא ירשה, יודיעו לו. זה מה שאנחנו הולכים לעשות. והיה תפריע, יש עשרת המכות, מסתדר? אז למה זה צריך ללכת ככה? למה אי אפשר ישירות? למה הם כל הזמן מתחננים לבוא ולבקש אישור ללכת את הקדוש ברוך הוא שלושה ימים במדבר ולחזור בחזרה? זו שאלה. אחת במערכת השלושה שאני רוצה להוסיף, שאלה שנייה, שאלה מפורסמת ששואל אבן עזרא, בחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. נכון, רש"י מביא מדרשי חז"ל חמושים אחד מחמישה, אבל גם רש"י בעצמו מביא שפשוטו של מקרא, חמושים, היה להם כלי נשק. אז מה זה פירוש? ונחם העם בירותה מלחמה ושבו מצרימה. עם שלם עם נשק, מצויד בנשק, הם צריכים לפחד ממלחמה, ויש להם ניסיון של כל הניסים, תעמדו על נפשותיכם, תלחמו בחזרה, וכן הלאה. שאלה שלישית במערכת, ישנו מדרש פליאה שמביאים אותו המפרשים. הים ראה וינוס. מה ראה? ראה ברייתא דרבי ישמעאל. ברור שהמדרש הזה טעון הסבר, ואני אתחיל דווקא מהמדרש הזה, ובעזרת השם נתקדם הלאה. דהיינו, אנחנו יודעים, הרי אנחנו אומרים, בקורבנות כל יום, רבי ישמעאל אומר, ב-13 מידות, התורה נדרשת, נדרשת בהן, תלוי בנוסחאות, לא משנה, מקל וחומר, יש לנו המדרש שמות רבה אומר כך, דמה תצעק אליי, דבר אל בני ישראל ויסעו. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אתה לא צריך לצעוק. עם ישראל ודאי יעשה להם את הים יבשה. מה האדם הראשון? שהיה רק בן אדם אחד. אף על פי כן אני דאגתי, יצרתי יבשה למענו. שנאמר, יקבוע מים אל מקום אחד ותראה היבשה. אז עידה שלמה, כל עם ישראל, שעתידים להגיד לפניי, זה הלי וענבהו, בוודאי ובוודאי שאני אדאג שאני אעשה להם את הים ליבשה. אז אם כן קל וחומר, זה בדיוק הברייתא דרבי ישמעאל. ב-13 מידות התורה נדרשת הראשונה, זה כידוע מקל וחומר. אם כן הים ראה וינוס, ראה ברייתא דרבי ישמעאל. יתר על כן, למה הקדוש ברוך הוא מביא דווקא את הפסוק שעתידים להגיד לפניי זה אלי וענבהו? יש עוד הרבה פסוקים בשירה. למה דווקא הפסוק הזה מהשירה? אלא שאנחנו יודעים, ישנם מקורות, שיוד ג' מידות של רבי ישמעאל, זה כנגד יוד ג' מידות של רחמים. יש כמה שיטות איך בדיוק לספור את היוד ג' מידות.
אבל לפי שיטת האריזל, השם השם אל רחום וחנון, המידה הראשונה זה אל, זה המידה הראשונה. אם כן, זה מה שאומר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבינו. קל וחומר אם היא המידה הראשונה, היא כנגד מידת אל, כנגד מידת הרחמים. אם לאדם הראשון עשיתי, בוודאי שאני אעשה לישראל, שאינג במידת הרחמים, זה הלי וענווהו, כי זה מה שהם עתידים להגיד. אז כנגד זה אני גם אתנהג עליהם במידה הזאת. זה פירוש אחד. נביא, יש הרבה פירושים, אבל אני אסתפק בשניים. אם כן בשני, הפירוש השני אומר דבר כזה, אנחנו יודעים ששרו של מצרים כתרג, הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה. למה אותם אתה מטביע בים ולמה אתה עושה ניסים? שניהם עובדים עבודה זרה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כלום אתה דן מזיד כשוגג כמזיד ואונס כרצון? מה יש להשוות ביניהם? עונה לו הקדוש ברוך הוא לשר של מצרים. לכאורה התשובה לא מספקת. הרי עבודה זרה זה אחת משלושת העבירות שנאמר יהרג ואל יעבור. מה יעזור כאן אונס? מה יעזור כאן שוגג? גם אם אתה אנוס, אונסים אותך לעבור, אין דבר כזה, אתה לא אמור לעבור. אתה אמור למסור את הנפש. אבל אנחנו יודעים שרבי ישמעאל כידוע יש לו שיטה אחרת. זאת אומרת, אם זה לא בפרסיה, שיטת רבי ישמעאל מסכת סנהדרין, גם עבודה זרה ביעבור ואל יהרג. רק שזה לא יהיה בפרסיה. זה מה שכתוב, הים ראה וינוס, הים כתרג. וינוס למה? ראה ברייתא דרבי ישמעאל, שסותמת לו את הטענות. הוא לא יכול להגיד הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. כי הם באמת, יש לחלק באמת בין מזיד לשוגג לבין אונס לרצון. על כל פנים, אומר היה דוד על פי דרכו, כדברים האלה. והנה, עניין פרו ומצרים, הוא רוצה להסביר בתוך המהלך למה פעם כתוב פרו, פעם כתוב מצרים, הוא טוען זה בשני דברים שונים, פרו לחוד ומצרים לחוד. והנה עניין פרו ומצרים ראוי שתדע כי הם השני דברים נפרדים. כי פרו שהיה בימי משה, אמרו עליו חזל המגושי היה, סוג מחשף כזה, ולא ידע את השם, כי אומרו מי השם אשר אשמע בקולו, לא ידעתי את השם, והיה אדוק במינות. הוא שייך לעבודה זרה, במינות הרבה, עד כי הוא היה עצם המרכבה ליצרה דעבודה זרה, כי עשה את עצמו אלוה, לאמור לי יאורי אבני עשיתיני. לזאת הכביד את ליבו ולא שם לב לכל האותות והמופתים, אשר עשה משה במצרים לעיניו, יען כי כן הוא משפט אמינים, לבלתי אמין בשום דבר, ואף כי הוא נראה בחוש לא יעזור כלום. על כל זה השתדלו להפך פני הדבר לצד מינות, כאשר העיד עליהן הכתוב כל באיה לא ישובון, ודרשו רזל זו אמינות. ולזה התחכם לקרוא לחרטומים, לעשות כן בלעתיהם, כמשפט האפיקורסים, המשתדלים להפך דברי אלוקים חיים. אולם כלליות המצרים, עם ישראל הגדרה אחרת, לא היו אדוקים במינות כל כך, ולכך חרדו לדברי משה רבינו עליו השלום, ואמרו לפרו עד מתי יזלו למוקש, שלח את האנשים, הטרם תבדה כי עבדה מצרים, וכן במכות בחורות, ובמדרש, שהלכו הבחורים ואמרו לפרו, נפוק אלו נבראים מביניינה, תוסיף את העברים האלה מאיתנו. ופרו לא שט ליבו לזה, אם שגם הוא היה בחור כמבואר במדרש. אז אם כן עבודה זרה, זה שייך לפרו עצמו. מה שייך למצרים? אמנם היו שטופי זימה, על כן נקראת ערוות הארץ, והיו מרכבה ליצרה דעבירה, ולהיות כי אבותינו במצרים נדבקו בזוהמת מצרים בשתי אלה, אם בעניין יצרה דעבודה זרה מיוחס לפרו, ואם בעניין יצרה דעבירה המיוחס למצרים, למצרים כאשר הגדלנו בפתח אמרנו, יעל כן הוצרכו להם לדם פסח ומילה, יען כי בחטאם היו נותנים עוז ותעצומות לשרו של מצרים, לבעבור כי עבדו עבודתו, וגם בתם בסך ופי ממילה, עודנה לא נגמרה תארתן, כאילו היה רק לפי שעה, שיהיו ראויים קצת לגאולה. עכשיו, לפני שאני ממשיך בדבריו, אני אזכיר עוד אם כנקודה, הזכרנו קודם את שאלתו המפורסמת של אבן עזרא, ובאותה מידה גם מפורסמת התשובה שלו, שהוא אומר נכון, עם ישראל הים שלם,
לכולם יש נשק, 50 עלו בני ישראל ממצרים, מאף על פי כן הם לא יצליחו לעשות מלחמה מצרים, הם כבר שנים רגילים להיות העבדים שלהם, הם כבר שפופים רוחנית, אין להם שום עוז והתעצומות נגד מי שהם רגילים, שהם תמיד המעבידים שלהם, לכן הדבר הזה לא יעבוד. זה הפיר, ולכן גלגל הקדוש ברוך הוא, שהם ישראל 40 שנה במדבר, עד שקם הדור החדש, דור שלא הושפל תחת המצרים, לא היה רגיל להיות עבדי המצרים, זה הדור שיהיה לו את הכוחות לעשות מלחמה ולכבוש את הארץ. זה מה שאומר אבן עזרא. אבל ניתן לתת פירוש נוסף, על פי הדברי המדרש, פרקי דרבי אלעזר, פרק מ"ח, על פי יונתן בן עוזיאל, אומר הפסוק בתהילים ע"ח פסוק ט, בני אפרים, רומי נשק וכן הלאה, הפכו ביום קרב, דהיינו, הם נפלו ביום הקרב, היה הקרב לבני אפרים, אין, לא הצליחו. בדברי הימים א', פרק ז', מתואר שמה שבני אפרים עשו מלחמה עם בני גת, ובני גת חיסלו את בני אפרים. אמרו לנו חז"ל שזה בני אפרים שלא רצו לחכות לקץ, או חיסבו בטעות, או לא רצו לחכות, לא חשוב, על כל פנים, הם יצאו לפני כן. ומכיוון שהם יצאו לפני הזמן של הקץ, לכן קרה מה שקרה, הם לא הצליחו. הרגו אותם בני עברו הפלישתים, בני גת הרגו אותם וכן הלאה. לאור הדברים האלה, אנחנו יכולים כבר לראות כיוון לכל השאלות כאחת. דהיינו, אנחנו רואים לפי מה שאומר רבי דוד, לפי כל מה שראינו, שעם ישראל היה לו בעיה מבחינת הזכויות. הרי הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. רבי דוד מוסיף שהיה להם גם קישור לעריות גם כן. אמנם אני לא מכיר מדרשים עד הרבה, פשט המדרשים נראה שהם היו מתוקנים בעריות. אבל כנראה שאתה נמצא באווירה של כאלה, גם עליך זה משפיע באיזשהו מובן. הרי אתה נמצא בתומת מצרים, גם עליך זה משליך. אז אם כן, עם ישראל יש להם בעיות בדברים האלה. מבחינה רוחנית הם שקועים בממתי שערי תומה. אז מבחינת עולם הזכויות, אין להם זכויות. עכשיו אנחנו גם יודעים, עם ישראל אמור היה להיות 400 שנה, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, כך אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, בברית בין הבתרים. אבל בפועל הם לא היו 400, הם היו רק 210 שנים, כמניין רדו. רדו שמה וכן הלאה, וכבר דיברו על זה החז"ל והמדרשים וכן הלאה. אבל על כל פנים, אם כן יוצא שעם ישראל אומר לעצמו, יש לנו שתי בעיות, גם רוחנית וגם לא ברור שאנחנו באמת יוצאים לפני הקץ. הרי לפי דעה אחת בחז"ל, קושי השיעבוד ישלים, אז זה מעין ויתור של הקדוש ברוך הוא. בסדר, קושי השיעבוד, אז נעשה לכם הנחה, זה יהיה במקום וכן הלאה. לכן עכשיו מובן. בעצם למה באמת צריך רישיון מפרו? כי עם ישראל לא בדרגה שבאמת יכול להשתחרר לגמרי, ולא בדרגה שיכול לצאת בלי הרישיון של פרו. הוא לא נמצא במקום הזה, הוא לא במדרגה שיכול, לא רוחנית ולא מבחינת הזמן, גם הזמן הוא גבולי כזה. ורק ברישיון פרו הם יכולים לצאת. וכדי לקבל רישיון מפרו הם חייבים לדבר על עבודה בעבודת השם, לא על זה שרוצים להשתחרר לגמרי. זה ודאי פרו לא ייתן להם. מה זאת עשינו כי שילחנו את בני ישראל מעובדינו? חשבתי שאני שולח אותם לעבוד את השם במדבר, אני מגלה ששלחתי אותם מעובדינו, אני משחרר אותם לגמרי. זה לא האישור שלי, על זה לא הסכמתי, על זה לא קיבלתי. ולכן צריך למשה להתחנן לרישיון וכן הלאה. ולכן מפחדים עם ישראל, בראותם מלחמה. הם יראו מלחמה, הם יזכרו בכל המלחמה שהייתה לבני אפרים ובני גת, ושבאמת לא עלתה לישראל, לא הצליחו הדברים האלה. לכן הם חוששים. מובן גם פרו מבין, הוא רואה שמשה רבינו עושה קונצים במקום ללכת ישר. גם הוא מבין כנראה שיש להם בעיה. אז זה נותן, הוא יודע שזה לא האישור שהוא נתן, וזה מה שביקשו. זה נותן לו את העוז לעשות את מה שהוא עשה, כי הוא חושב שהוא בסדר, הוא צודק. כל עשרת המכות היו שילכו לעבוד השם, לא להשתחרר לגמרי. ועכשיו אני רואה משהו אחר, זה לא הנושא, זה לא מה שמשה רבינו רצה, לזה אין לו כנראה זכויות. ולכן הוא מוכן לעשות את כל מה שהוא עשה. והאף על פי כן, ולמרות כל הדברים, מקפץ על הערים את הלג הגבעות. נכון, לישראל עצמם אין זכות. גם מבחינת הזמן יש כאן דילוג.
אבל בזכות הערים, האבות שנמשלו להערים, והאימהות שנמשלו לגבעות, אף על פי כן אנחנו יודעים שעם כל החסרונות, הקדוש ברוך הוא מסתכל על ישראל בסגולתם המהותית, ולא על מה שהם עושים חיצונית. ומהבחינה הזאת, הוא אכן גהל אותם, כן, יגל אותנו גם כן, גאולה שלמה במהרה.